137 על 80, זה לא מספר הבית שלי במגדלי אקירוב, זה הלחץ דם הבוקר. למרות שלפני כמה ימים זה היה הלחץ הרבה יותר גבוה מהפנטהאוס של מגדלי אקירוב. מה שמזכיר לי שאני צריכה קצת ויטמין D, שזה אומר לשבת בשמש. היום יש רוח, אין שמש, אבל אני חושבת מה אני אעשה בעתיד. ואני חושבת ככה, אם יהיו לי הרבה מעריצים, אני קנה לי בית במגדלי אקירוב, יושבת במרפסת בפנטהאוס, ויש לי שמש כל היום לבחירתי, ואז אני גם בריאה וגם מאושרת.